שלום ושבת שלום, מיכאל דושינסקי, עברית בהמשך. I'm recording the Haftarah of פרשת חיי שרה, which is in the book of Kings, chapter 1, from verse 1 to 31. שבת שלום, אני מקליט הפטרה in the Yekish, Frankfurt am Main, my father's Rebbe Eliyahu Menachem's tune. אני מקליט הפטרת חיי שרה במנגינה של אבא זיכרונו לברכה רבי אליהו מנחם דושינסקי, אשר היה בעל קריאה גם בפרנקפורט אצל פרנץ רוזנצוויג, והקריאה היא בטעמים שהוא לימד אותי כשהייתי בן 5. שבת שלום לכולם. והמלך דוד זקן בא בימים ויחסו בבגדים ולא יחם לו, ויאמרו לו עבדיו, יבקשו לאדוני המלך נערה בתולה, ועמדה לפני המלך ותהילו סוכנת, ושכבה וחיקך, וחם לאדוני המלך. ויבקשו נערה יפה בכל גבול ישראל, וימצאו את אבישג השונמית, ויביאו אותה למלך. והנערה יפה עד מאוד, ותהי למלך סוכנת ותשרתהו, והמלך לא ידעה. ואדוניה בן חגית מתנשא לאמור אני אמלוך, ויעש לו רכב ופרשים וחמישים איש רצים לפניו, ולא עצבו אביו מימיו לאמור מדוע ככה עשית, וגם הוא טוב תואר מאוד, ואותו ילדה אחרי אבשלום. ויהיו דבריו עם יואב בן צרויה ועם אביתר הכהן, ויעזרו אחרי אדוניה וצדוק הכהן ובניהו וניהוידע ונתן הנביא ושמעי וראי והגיבורים אשר לדוד לא היו עם אדוניהו. והזבח אדוניהו צאן ובקר ומרי עם אבן הזוחלת אשר אצל אין רוגל, ויקרא את כל אחיו בני המלך ולכל אנשי יהודה עבדי המלך, ואת נתן הנביא ובניהו ואת הגיבורים ואת שלמה אחיו לא קרא. ויאמר נתן אל בת שבע אם שלמה לאמור, הלא שמעת כי מלך אדוניהו בן חגית ואדוננו דוד לא ידע, ואתה לכי יעצך נא עיצה ומלאתי את נפשך ואת נפש בנך שלמה, לכי ובואי אל המלך דוד ואמרת אליו, הלא אתה אדוני המלך נשבעת לאמתך לאמור כי שלמה ונך ימלוך אחריי והוא יישב על כסאי, ומדוע מלך אדוניהו. הנה עודך מדברת שם עם המלך, ואני אבוא אחרייך ומילאתי את דברייך, ותבוא בת שבע אל המלך החדרה, והמלך זקן מאוד, ואבישג השונמית משרת את המלך,
ותיקות בת שבע, ותשתחו למלך, ויאמר המלך מלאך, ותאמר לו, אדוני, אתה נשבעת, באדוני אלוהיך, לאמתך, כי שלמה ונך, ימלוך אחריי, והוא יישב על כסאי, ואתה, הנה אדוניה, מלאך ואתה, אדוני המלך, לא ידעת, ויזבח, שור ומרי וצון, לרוב, ויקרא לכל בני המלך, ולאביתר הכהן, וליואב שר הצבא, ולשלמה עבדך לא קרא. ואתה, אדוני המלך, עיני כל ישראל, עליך להגיד להם מי יישב על כיסא אדוני המלך אחריו. והיה כשכב אדוני המלך עם אבותיו, והייתי אני ובני שלמה חטאים. והנה עודנה מדברת עם המלך, ונתן הנביא בא, ויגידו למלך לאמור, הנה נתן הנביא, ויבוא לפני המלך, וישתחו למלך על אפיו ארצה. ויאמר נתן, אדוני המלך, אתה אמרת, אדוניהו ימלוך אחריי, והוא יישב על כסאי, כי ירד היום, ויזבח שור עומרי וצאן לרוב, ויקרא לכל בני המלך ולשרי הצבא ולאביתר הכהן, והנם אוכלים ושותים לפניו, ויאמרו יחי המלך אדוניהו, ולי אני עבדך, ולצדוק הכהן, ולבנייהו בן יהוידע, ולשלמה עבדך לא קרא. אם מעת אדוני המלך נהיה הדבר הזה, ולא הודעת את עבדך מי יישב על כיסא אדוני המלך אחריו. ויען המלך דוד ויאמר, קראו לי לבת שבה, ותבוא לפני המלך ותעמוד לפני המלך. וישבע המלך ויאמר, חי אדוני אשר פדה את נפשי מכל צרה, כי כאשר נשבעתי לך באדוני אלוהי ישראל לאמור, כי שלמה ונך ימלוך אחריי, והוא יישב על כסאי תחתיי, כי כן אעשה היום הזה. ותיקוד בת שבע אפיים ארץ, ותשתחו למלך, ותאמר יחי אדוני המלך דוד לעולם. שבת שלום.